הרבה יותר מרחב פעולה. אני יכול באמת לעבוד ולהבין איך, לאן להתקדם. נותנים לך מלא מלא כלים לעבוד איתם אחרים. יש פה אנשים מעולם התעשייה שבאים ונותנים עצות, נותנים ביקורות. זה לא הרצאה שמורה מרצה לך, אתה רושם, מעתיק, עושה שיעורים. זה יותר מחפש בעיה, מחפש פתרון. גיליתי על עצמי שזה, שאני יכולה לעשות דברים שהם מאתגרים. אז המיזם שאנחנו פיתחנו, במקום כפתור חירום אחד, יהיו כמה כפתורים שכל אחד יקרא לצרכים אחרים. אפליקציה להפרעות אכילה. או גבס חלופי. יומן כאב. תיק כזה ששומר על ה... גם שומר על האוכל סגור, וגם יש מין משאבה שמזרימה את, את האוכל. בכל אחד מהפרסים גם זכיתם בפרס כספי לפיתוח המיזם שלכם.